שלום לכם ילדים גדולים וקטנים בכל הגלים איתכם, שוב יגאל מיגאל סמטויז, והיום אתם תראו משהו שלא ראיתם בחיים שלכם. אני חושב שזה אחד הדברים הכי מגניבים שאי פעם סקרתי בערוץ שלי, ואנחנו מדברים פה על הרובו מאסטר S1 של חברת DJI. חברים, כן, אותה חברה שעושה לנו את הרחפנים, את המצלמות המגניבות, את הגימבלים המטורפים, לקחו, שילבו כמה דברים ביחד, גלגלים, טנק, קנה, מצלמה DJI, גימבל של DJI, וקיבלנו את הדבר המטורף הזה. המון תודה לחברת DJI על כך שהשאילו לי את הרובוט המטורף הזה כדי שאוכל לזכור אותו עבורכם, חברים. טוב, אז מה שאנחנו מדברים פה זה לא בדיוק צעצוע. מה הכוונה? זה כן צעצוע, אבל זה אוקיי. אני אסביר לכם, מדובר פה על משהו שהוא כיף בטירוף, אבל בנוסף זה לא רק צעצוע, חברים, זה מכשיר מאוד מאוד מתקדם, כלי לימודי מטורף לתכנות, יש לו מיליון חיישנים. קודם כל הדבר הזה מגיע, כשהוא מגיע באריזה הוא מגיע מפורק, חברים, מפורק לגמרי. אתם צריכים להרכיב את הכל, את הגלגלים, את המבנה, יש פה מברג, אתם צריכים לחבר מחשב, יש פה סוג של מחשב מן יחידת בקרה שצריך לחבר את כל הקבלים, לסגור. בקיצור, הדבר הזה פשוט כלי לימודי מטורף, לוקח כמה שעות להרכיב את הדבר הזה, אז מן הסתם זה לא לילדים קטנים. אני הולך להתמקד בעיקר בחלק הכיפי של הדבר הזה, החלק שבו אני מציק להרבה אנשים במשרד ובחוץ, יורה עליהם, ותכף נדבר על מה עוד דבר הזה יכול לעשות, אבל אנחנו רק ניגע טיפונת בנושא של התכנות וזה. מה שאני רציתי לספר לכם עוד, שהדבר הזה כפי שאתם רואים יש לו תותח, אוקיי? ומצלמה DJI בפנים. בזאת האפליקציה אני יכול בלי בכלל להסתכל עליו, אלא פשוט דרך המצלמה לראות בפלאפון, להסתכל, ה-latency פה כמעט ולא קיים, הדבר הזה פשוט משדר לכם בלייב, אוקיי? משדר לכם בלייב, אני פשוט יכול לשבת בחדר אחד ולסתוף ככה בכל הדירה, אוקיי? ואני שולט לגמרי לתותח דרך הטלפון שלי. הדבר הזה יודע לראות או לייזר, אוקיי? או כדורי ג'לי, אוקיי? לייזר זה אם יש לכם כמה רובוטים או חברים רבות כזה, אתם יכולים ממש לעשות קרבות לייזר. יש פה מזהי פגיעות, צריך לפגוע אחד בשני ואפשר כאילו להרוג אחד את השני. ודבר שני, יש פה כדורי ג'לי שאפשר לטעון פה במחסנית מאחורה. הנה אתם יכולים לראות, אני סיימתי את שלי, אבל אתם תכף תראו את כל הקרבות שעשיתי עם הדבר הזה. וזה קטע מגניב, אוקיי? אתם קונים כאלה דברים, אם תסתכלו יש פה ממש מלא, רגע נעשה פוקוס, מלא כדורים קטנים. אתם לוקחים פקק אחד של הכדורים האלה, שמים את זה בכוס מים, ואחרי איזה שעתיים שלוש יש לכם כוס מלאה, איזה 500 כדורי ג'לי, שאגב הם יורים וזה מתנפץ מגניב וזה לא כואב בכלל, זה הקטע המגניב. אז כשאתם תראו אותי מציק לאנשים רק מרגישים את זה, זה לא כואב בכלל, אז אני לא בן אדם רע, וחוץ מזה זה נורא נורא כיף, אי אפשר להגיד. אז זאת מחסנית שממלאים אותה בכדורים, ואז אפשר להתחיל להתעלל באנשים, חברים. אוקיי, לדבר הזה אפשר לחבר גם USB וכרטיס זיכרון. אני עשיתי קצת טעות, האמת, שצילמתי דרך הטלפון. מה הכוונה? הדבר הזה משדר Wi-Fi ואני מצלם והטלפון מקליט, אבל אפשר פשוט, הייתי יכול להכניס פה כרטיס זיכרון, ואז הדבר הזה מקליט ישירות על הכרטיס, ואז לא את כל ההפרעות של ה-Wi-Fi, אבל בכל רגע גם זה נראה נורא מגניב. טוב, מספיק לקשקש, בואו נראה לכם מה יש פה. אוקיי, בואו נפתח את הקטע של הסוללה פה מלמטה. הנה הסוללה, אוקיי. אתם יכולים לראות גם אם היא טעונה או לא. הופה, נדליק את הרובוט. בוקר טוב יקירי. והנה הוא דלוק. אוקיי, אוקיי, הוא עובד על וי-פיי, לכן יש לו את האנטנת עלינו. עכשיו קליברציה, והוא מוכן, שימו לב לתאורה. הוא גם מראה לנו כמה חיים יש וכמה סוללה. עכשיו מה שאני אעשה, אני אפתח את האפליקציה של הרובו מאסטר ואני אחבר את זה ישירות לווי-פיי. אגב, אם יש לכם, הוא גם יכול להתחבר לרשת וי-פיי, אם נגיד יש לכם מש נטוורק גדול על כל המשרד, אז אתם פשוט יכולים לשלוט עליו במרחק ענק. מי שאגב שיחק אי פעם ב-World of Tanks מאוד יכיר את הדבר הזה עם ההנגר, זה קטע מגדיב. ואני אראה לכם, נעשה קונקשן רגע לרשת שלי. ברגע שהדבר הזה מחובר, יש לי כמה אופציות. אני יכול לעשות סולו, אני יכול לעשות באטל נגד אחר, ואני יכול לעשות לב מעבדה. ואנחנו נעיף על המעבדה ממש ממש משהו קטנצ'יק כזה, שתי שניות. אוקיי, אפשר לתכנת פה, הוא מלמד לכם לתכנת בעזרת סקרץ', לפחות בהתחלה, משהו נורא נורא פשוט. אתם יכולים להגדיר פה קאסטום סקילס, אוקיי? אני סתם נותן לכם דוגמה, עכשיו תלחצו על כפתור והדבר הזה נגיד יירה לכל הכיוונים, או יעשה מן כזה כדי כאילו לרסס את האויב, ולא בדיוק מדויק בסיור. בואו נסתכל, יש לנו קאסטום סקילס פה, אוקיי, בואו נראה מה זה. יש פה ממש קוד סקרץ', מי שיצא לו להתעסק עם דברים כמו, לא יודע, ספרו שאני עשיתי, או כל מיני רובוטים אחרים, יבינו על מה מדובר. אתה עושה פליי, והדבר הזה מבצע את הדבר הזה. סטארט, set travel to free mode,
אוקיי, וגיבל רוטיישן, ריפיט ארבע פעמים, טה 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 טה, לא משנה, הפואנטה היא שיש פה כל מיני תוכנות, בוא נראה מה עוד יש לנו. הנטר, הצייד. אוקיי, עושים פליי. איבאתי אותו, סטופ. אוקיי, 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 אני מתנצל. בו, תודה, לא הייתי מוכן לזה. אוקיי, וכמובן לא חייבים לתכנת בסקראץ', אפשר גם לתכנת ממש קוד רגיל, יש פה קונסול, ממש ממש מגדיל. טוב, זה מבחינת התכנות, אני לא הולך להראות לכם יותר, אתם יכולים לראות ביוטיוב עוד דברים מגדיבים, אפשר להסתנכן, להוריד את אפליקציות, קיצור כמו כל רובוט מתקדם אחר. עכשיו נעבור לסולו, אוקיי, ומה שקורה עכשיו, יש לנו את הרובוט שמראה אותי, אוקיי, השליטה היא נורא נורא מהירה, אוקיי, כל מה שאני עושה הוא מגיב מיידית, אוקיי, הנה המצלמה, בואו נצלם ו... אגב, הדבר הזה יורה בצורה מדויקת, אוקיי, לאן שאני אכוון, אם זה מרחק סביר, הוא יפגע, שלום, אני, אוקיי, שימו לב, איזה מהירות, כאילו כמעט ואין latency, ובאמת הוא מגיב מצוין גם מצד אחד, זה נסיעה לכל הכיוונים, הוא גם יכול לנסוע לצדדים בזכות הגלגלים המאוד מאוד מאוד מגניבים האלה, אוקיי? בואו תסתכל עליי, יקירי. אוקיי, לדבר הזה גם יש מיקרופון, מן הסתם אתם ראיתם את המצלמה, אפשר גם לדבר ואחרים ישמעו אותי, אם אני אעשה משהו כזה, להקליט הודעות. שלום לך, שלום לך. אוקיי? אז אני יכול לדבר עם אנשים, וככל שהמרחק יותר גדול זה יותר מגניב. יש איזה פיצ'ר של מעקב אחרי בן אדם, אוקיי, אתם תראו את זה בפעולה. אוקיי, וזה קטע מגניב, כי הוא כזה רואה רשת, מזהה בני אדם, אתם עושים עליו קליק, והוא עוקב אחריו, פשוט מאוד, וזה נראה מאוד מפחיד כשהתותח מקוון אליכם. עכשיו יש לו שני מודים של ירי, וזה מה שרציתי להראות לכם, אוקיי, אתם יכולים להגדיר לו מהירות, עכשיו אנחנו נשים לאט כי אנחנו על שולחן, לכן הוא הגיב לנו כמו מטורף, ונשים אותו על infrared beam. אוקיי, זה אומר שעכשיו הוא יורה בירי לא קטלני, נקרא לזה ככה, הוא יורה לייזר ועושה סאונד, הנה אתם תראו את זה על המצלמה עכשיו, אני אכוון את עצמי על המצלמה רגע, בצורה כזאת אתם רואים? וזה בשביל נגיד לפגוע בטנקים אחרים או לסמן על מישהו כאילו שאתם פוגעים בו, יש סאונד וזה נראה מגניב ואפשר תוך כדי אפילו להזיז, תוך כדי ירי מטורף ועוד קטע נורא מגניב, אפשר לשים אותו על מצב של ירי כדורים. המחסנית ריקה בכוונה שלא ריקה במצלמה שלי, אני שם את זה על ג'ל, הוא מזהיר אותי לא לראות על אנשים, מצטער שעשיתי את זה באמת, אבל טוב, רציתי להראות לכם. anyway, זה באמת לא כואב, אבל ויש פרוטקשן, פרוטקשן זה אומר מין סוג של הגנה שאני לא יכול לעלות יותר זווית מככה, אז אני לא אוכל לפגוע בעיניים אלא רק ברגליים, אפשר גם להוריד את הדבר הזה, ואז יש לכם שליטה מלאה על התותח והוא לכאורה יורה כדורים. הופה, אפילו יצא כדור אחד. אאו! אוקיי, היו כמה בקנה. אוקיי, אבל זה נגמר, זה אמורה להיות מחסנית ריקה, ואתם רואים באיזה קצב הוא יורה. כדורי ג'לי ממש ממש מגניבים. ככה חברים נראה הכדור, אוקיי? אני יכול פשוט ללחוץ אותו, והנה הוא ישר מתפרק, וזה נעלם עם הזמן, אז זה חומר מצוין.
חברים, יצאנו החוצה, ואנחנו הולכים לבדוק את הרובובאסטר S1 בחוץ, אחרי שראיתם כל הבלגן שלו במשרד, בואו נשתולל קצת, נראה לאנשים, ונראה איך זה יהיה. אגב, שמתי אותו למהירות מהירה, הלכת עכשיו מאוד מאוד מהיר, ו... ועל ג'לי, בואו נגיד שלום, לשכנים שלנו. היי, מדיים למעלה. חברים, כפי שראיתם, מדובר על צעצוע סלוש כלי לימודי מטורף, חברים. תקשיבו, אני קיבלתי כל כך הרבה הנאה מלשחק איתו בפנים, לשחק איתו בחוץ. כמות האטרקציה שהדבר הזה, זה מושך ילדים, מבוגרים, את כולם, אפשר, כאילו ראיתם, נסעתי, גם יריתי על אנשים ברחוב, זה לא כואב, זה רק הם מרגישים איזו פגיעה כזאת, ואנשים צחקו, זה נורא עניין את כולם, שזה נורא מגניב, ילדים אפילו ביקשו ללטף אותו, כאילו ברמה כזאת. לא, אני אקח אותך. קיצור, זה כיף, מת לצעצוע כזה. הצעצוע הזה כמובן לא זול, חברים, אבל לדעתי מי שיכול להרשות את זה לעצמו, זה בהחלט שווה, כי הדבר הזה הוא פשוט, פשוט מטורף, מגניב, מצחיק, ומה לא, חברים. אז צפרו לי בתגובות, מה אתם חושבים על הרובומאסטר S1 של חברת DJI? אהבתם, לא אהבתם, צפרו את הכל בתגובות למטה. אם אהבתם את הסקירה שלי, חברים, שימו לייק. אחרת, חברים, יהיה לכם עסק עם ה... רובומאסטר. תירשמו לערוץ אם אתם עדיין הרשומים. קרא אתכם מיגל סמטויז. תודה שאתם מדהים, וניפגש בסיקור הבא.